שלום, אני בועז אלברט, חבר להקת אל המשורר. הפרויקט הראשון שלנו הוקדש כל כולו לשירה וליצירה של חיים נחמן ביאליק. עוד בחייו של ביאליק נפוצה העלילה הזדונית, כאילו ביאליק לא אהב ספרדים או מזרחים. מסתבר שלשקר יש רגליים, ועד היום יש אנשים שכנראה בוחרים להאמין בשקר הזה. זה כמובן רחוק מביאליק, ואני בחרתי כחלק מהמאבק שלנו בעלילה הזאת לקרוא את ההרצאה תחיית הספרדים. זאת הרצאה שביאליק נושא בפני צעירים של הסתדרות חלוצי המזרח בירושלים, והצעירים ביקשו מביאליק שיבוא ושוחח איתם על איך התרבות הספרדית יכולה להתחבר, אם אפשר לקרוא לזה ככה, לתרבות האשכנזית ההגמונית בעם היהודי. וביאליק אומר כמה דברים מאוד מאוד מעניינים על התרבות יהודית בכלל ועל התרבות הספרדית בפרט. בכלל פורס משנה רב תרבותית ייחודית מאוד, שאני חושב שגם בשיח המודרני של רב תרבותיות, הפוסט מודרני של רב תרבותיות, היא ייחודית ומעניינת מאוד. תחיית הספרדים. לא התכוננתי לשם הרצאה, כי אם לשם שיחה, על פי בקשת האדון אוסישקין וראש העדה הספרדית שהזמינוני. אני חייב תודה ליושב ראש שלכם, שהציג לפניי את מפקד הכוחות של הספרדים פה. זה יקל עליי מעט את השיחה ואת האוריינטציה, לדעת את סולם הקולות. אני צריך לומר כי המבוא לבית הזה הוא מסובך קצת מבחוץ. ולולא נשא צעיר אחד פנס להאיר לנו את הדרך, לא היינו מוצאים את הפתח. מעין פנס זה נשא לפניי היושב ראש, שהאיר את השטח הקטן שלפניי, מפני שהשביל אליכם העלה מעט עשבים, מרוב ימים, והדרך מסובכת קצת. לא כל כך קל לחדור להבין את נפש השבט הספרדי, שעל ידי מסיבות היסטוריות ומסיבות אחרות, נעשה לשבט מיוחד. אין אני חושב זאת לאסון שעם ישראל מתחלק לשבטים. אנו יודעים כי מאז ומעולם היינו מחולקים ל-12 שבטים. לאילן שלנו היו הרבה ענפים, והם נשאו הרבה פירות. וטוב לאילן שענפיו מרובים. אבל במה דברים אמורים, אם גם שורשיו מרובים, ולפיכך, חושב אני לחיסרון גדול אילו לא היינו מרובי פרצופים כל כך והיה לנו רק פרצוף אחד. מובן שצריכה להיות נשמה אחת ולב אחד, אבל ככל אשר ירבו איברנו וענפנו, כן יגבר כוחנו. ולא הייתי רוצה כלל וכלל שיבטא לא רק אחד מ-60 אלא אפילו אחד מ-1,000 מהאומה. להפך, כל אחד יחיה על פי דרכו ועל פי רוחו. כל ענף יישא את פריו, אבל על כל הענפים להתחבר לגזע אחד, ועל ידי מערכת הגידים המאוחדת יגיעו גם לשורשים העמוקים וינקו ממעמקי האופל והחושך של האומה. אם השורשים יגלו, יתייבשו, ורק בהיותם במעמקים, בתוך האדמה, יהיו מלאי ליח ויפרנסו את הגזע, את הענפים והפירות. אין אני אורח בתוככם, אני כמעט אזרח, אבל לא בתוך הקהל הזה. זה לי כ-10 שנים שזקן עם מזלי לטפל בעבר הספרדי, לא במובן ההיסטורי, כי אם במובן הספרותי. על ידי מקרים אחדים הגעתי לידי כך להתעניין בשבט הספרדי ויצירותיו במשך כמה מאות שנים. הנני מודה ומתוודה שקודם שהגעתי לידי כך הייתה הבנתי ביצירות אלו וברכוש כביר זה שטחית מאוד. ולא ידעתי להעריכו כערכו, ונהגתי בו גם מעט קלות ראש. אבל ככל שהעמקתי ביצירות הספרדים, כן הוספתי לראות מה כביר ומה רב העושר שהעניקו לנו לכולנו. והשבט הזה, שריכז בתוכו כמעט את כל הגניוס העברי בגלות במשך מאות שנה, ושהוא יצר בשביל כל האומה כולה, לשעתו ולדורות, איך היה הדבר כי אחרי הפאר הגיעו לו ימי ירידה
במובן הרוחני והיצירתי, עד שהוא התרחק לגמרי מן היצירה העברית ונשאר, אם לא העיז לאמור, ענף יבש, הרי על כל פנים לא ענף נושא פירות. ואני אינני מתייאש משום חלק ומשום שבט יהודי, כל זמן שהוא חי וקיים ויוצר ערכי חייו היומיומיים, יש לי תקווה, הוא בחזקת חי. אבל יש חי פרי ורבה ויש חי עקר, והרי אין לכחד כי ההגמוניה עברה לקהילות ולקיבוצים אחרים, והיהדות הספרדית במשך מאות השנים האחרונות עמדה במובן ריכוז כוח היצירה הלאומית בכל הענפים והמקצועות, במדרגה יותר נמוכה משאר חלקי היהדות הרוסית-פולנית אשר בשם אשכנזית תכונה. והחלק שהיא הכניסה הוא מעט לעומת היצירות של יתר חלקי האומה. אני שאלתי את עצמי במה לבאר את הדבר הזה. לאן ברח רוח הקודש של השבט הזה? להיכן הלך ונסתלק רוח היצירה כשהגיעו ימי תחייה לישראל? אלה בני אצילי ספרד, נשיאי ישראל ונסיכי היצירה. מדוע היו הם כמעט האחרונים? וכשבאו לא הביאו איתם כי עם מנחת אני. והיכן עושר הרוח שלהם, לכל הפחות זה שבכוח? מדוע לא נגעה בהם רוח התחייה ועוררה אותם, והוצאתם מתרדמתם הליטרגית, וזעזעה את רוחם וחידשה את כוחם ביצירה חדשה? כמובן, יש סיבות היסטוריות לזה, וכדי לבאר את החיזיון הזה צריך להקדיש הרצאה מיוחדת לכך. אבל בריא לנו כי צריכים אנו להתבונן בדבר הזה. וכשבאים לדבר על ארגון היהדות הספרדית כדי להכניסה אל מסגרת התחייה העברית, כמו שאמר היושב ראש, אין להשלות את נפשנו כי דבר זה קל הוא ביותר, וכי הוא יכול להיעשות מתוך שטחיות. גם הדרך אל התחייה מסובכת היא מאוד. עליכם לדעת כי כל אלה הסיבות החיצוניות שהביאו זעזועים בתוך היהדות האשכנזית ברוסיה ובפולין ועזרו לילד את תנועת התחייה, ההתקוממות העברית בכל ארצות תבל, הסיבות הללו אינן אלא חיצוניות ולא הן המכריעות בדבר זה. לפני התחייה קדמו עוד תקופות אחרות של זעזועים נפשיים פנימיים שנמשכו כ-150 שנה. הם הכשירו ופינו את הדרך לתנועת התחייה. בלעדי הזעזועים הרוחניים הקודמים לא היו מועילים גם הפרעות ויתר הדברים החיצוניים להחיות את נפש האומה ולהביאה עד הלום. 150 שנה, ימי עבודה רוחנית כבירה של התעמקות פנימית, הכשירו את נפש האומה לידי מהפכה פנימית. ורק לאחר שהוכשרו הלבבות ונתפנו הדרכים, אז יכלה לבוא תקופת התחייה. בלי הקדמה זו, לא היינו באים לגוף החיבור שלנו. תקופת ההשכלה, מימי מנדלסון, שרגילים על פי רוב לזלזל בה ולחושבה כתקופה שהכשירה את התמיהה וההתבוללות, אמנם גם בזה יש מקצת האמת, אבל לא זה לבד עיקר כוחה. היא מילאה גם תפקיד חיוני כביר שחידשה את הרוח העברי, הוציאה אותו מתחום הגטו לרווחה, הראתה לו אופקים חדשים, תביעות חדשות מההיסטוריה שלו, מעצמו, מן החיים, ומן העולם החיצוני. היא מילאה בחיי האומה תפקיד גדול של התחדשות הרוח, והעבודה זו נמשכה הרבה עשרות שנים, והביאה רכוש כביר לנו, והגענו גם לידי יצירות קניינים וערכים לאומיים כבירים. השכלה זו החייתה לנו עוד הפעם את הלשון העברית, ועוד הפעם חיברה אותנו אל מקורות היצירה הקדמונים שלנו, ואל התנ"ך. היא האירה גם אור חדש על כל עברנו. ועוד קניין לאומי נברא בתקופה זו. המדע העברי לכל ענפיו העיקריים נוצר תחת מזלה של ההשכלה. כל חכמי אשכנז, החל מן הגליצאים, רפפור, צונס, גייגר, המאורות שיצרו תקופת יצירה חדשה בישראל, באו לנו הודות להשכלה. ספרות החדשה העברית תחילתה בימי ההשכלה, וגורדון
שלא היה רק מבשר ההשכלה, כי אם הוא עצמו היה סמל ההשכלה העברית, היה מנסיכי השירה העברית. אחר כך הגיעה התקופה השנייה, היורשת את הראשונה, תקופת הלאומיות, שכבר הלכה יד ביד עם תקופת התחייה. עם כל הסכסוכים בין תקופת הלאומיות ובין התקופה הקודמת, כמו שיש חילוקי דעות לפעמים בין אב לבין, בכל זאת התקופה הלאומית היא יורשתה וביתה של התקופה הקודמת. כמובן, אין תחומים מסוימים בין תקופה לתקופה, כי האחת נכנסת לתחום חברתה. במשך 50 שנה של התקופה הזאת, היו ימים של התעמקות רבה בכל הקניינים שלנו. כל קנייננו הקודמים והישנים עברו תחת פרוז'קטור חדש, וקיבלו זריחה חדשה וחיות חדשה, פנימית. המרכז נשתנה ממקום למקום. הסידור הפנימי של החומר נשתנה. מה שהיה עיקר לפני 200 שנה נעשה תפל, ולהפך, מה שהיה לא חשוב נעשה חשוב. כך דרכה של כל תקופה חדשה. היא אינה עוקרת דברים ואינה משלכת החוצה שום דבר, אלא מחליפה את המקומות, את שיעורי היוחסין ואת היחס של החומר הקדמון. לאגדה לא היה תחילה כוח בליטה. שם עמדה ההלכה במרכז, מה שאין כן בימי הלאומיות, שאז עמדה האגדה במרכז וההלכה נסתלקה מעט הצידה. האומה שומרת על כל הקניינים שמירה מעולה, פן יבוא זמן ששוב נצטרך להם, שישתנו עוד הפעם היחוסים. הפרוצסים הפנימיים הללו הם שקדמו לתקופת המעשה והמפעל. מתחילה התעמקות רוחנית, פנימית, בהווה, בעבר, וגם ציפייה לעתיד. פרובלמות מופשטות? אבל הן הקודמות, בלעדן אי אפשר לבוא גם לידי מפעל של חיים, כי זוהי הדרך היחידה. מחשבה, דיבור, בפה ובכתב, ומעשה, ואי אפשר לשנות את הסדר של אלה. הדיבור מאחד את שני הקצוות, את המחשבה ואת המפעל, ואם הספרדים בכל העולם רוצים להצטרף, למעשה הם כבר מצורפים ועומדים מאליהם בתוך גופנו, והם עצם מעצמנו ובשר מבשרנו. אז צריכים שאיבר זה יעבוד בכל גידיו וברידיו, ויזרים בו כל דמו, ויעשה לאיבר שיש בו כוח מעשה, לענף חי ולא לענף יבש ומשותק. צריך לחשוב, לדבר ולעשות ביחד. ואם נחפוץ לדעת עד איזו מדרגת גובה יכולו להגיע, אז עלינו להביט אל ראשיתו, לאותה המדרגה שעמד עליה לפני 1,000 שנה. הננו דנים מעברו על ההווה ועל העתיד. המים בירידתם ממקום גבוה לעמק, אפשר להעלות אותם מהצד השני אל אותו הגובה שהם עומדים עליו מהצד הראשון. עומק הירידה של 400-500 שנה אינו מפחידני. אני רואה את הגובה שעמדה עליו היהדות הספרדית בראשיתה, והנני משער מזה את הגובה שהיא יכולה להגיע אליו אחר כך, בצד השני, אם רק תזרום באותו דרך הישר שמנתה לה ההיסטוריה. כדי שהארגון הספרדי יצליח ויביא פרי ברכה, אין לו כי אם להרים מסביבו דגל של כבוד הראוי לספרדים ולעברם הגדול. שיהיה מסומן וימשוך אך עיני כל הספרדים הפזורים בכל קצווי העולם, ואת הדגל הזה עליהם לבקש בעבר שלהם, כי אין דגל אחר מלבד זה. אין לנו שום קניין השייך לנו בהווה. לפי שעה עומדים אנו באצבעות רגלינו על סף הווה ממשי. עדיין כל החבילות והצרורות של מעט העושר שלנו, או יותר נכון, מעט העוני שלנו, הם מאחורינו, ומתוכו אנו צריכים לשאוב גם קרן קיימת בשביל ההווה ובשביל העתיד. ואומר אני דבר שאולי ייראה מעט כמוזר, אבל מי שצופה לעיקרם של הדברים יראה כי זוהי הדרך היחידה. יש לנו קניינים שהם משותפים לכל האומה, ואין אנו יודעים בעלים להם מי הם מחבריהם, החל מן התנ״ך ועד התקופה הספרדית. היצירות שפרנסו וחלקלו את האומה הישראלית הן בעיקרן הגדול יצירות אנונימיות. התנ״ך למשל,
יש בו אמנם ספרים בודדים שקרויים עליהם שמות בעליהם, אבל בכל זאת שמות אלה הם שמות קיבוציים. כן, גם המשנה והתלמוד. זוהי בדרך כלל עבודה שנעשתה על ידי אלפי איש, וכך היצירות שנעשו בארץ ישראל ובבבל. המדרשים למשל, אף הם אינם עבודות קיבוציות. כן, אין אנו יודעים את המחברים של הקבלה הקדמונית. וכן גם המסורה שנבראה בארץ ישראל מסביב לתנ"ך, אם כי יודעים אנו לקרוא בשמות של בתי מדרש שונים. גם זוהי עבודה קיבוצית שאין מחבר לכל אלה. רוב הפיוטים הקדמונים של ארץ ישראל וסידור התפילות שנתחבר בארץ ישראל הם אנונימיים. מי הוציא והביא לעולם היצירה שלנו את האישיויות הכבירות? אלה הם הספרדים הראשונים שנעשו אחר כך לנחלת הכלל. וראו דבר פלא, כי כל אלה היצירות הקיבוציות, שהכל מסובך שם, בלי סדר זמני, בלי אינדיבידואליות, שהכל מעורבב, בלי סדר פנימי, וכמה עמל יש להקדיש כדי להכניס שם איזה סדר זמני, הנה בספרד נגלתה פתאום דרך אחרת ורוח חדשה. המסורת הקיבוצית עוברת לתחום המדע האישי ונהפכה על ידי גאוני ספרד לדקדוק לחוכמת המדע והלשון העברי. הפייטנות שבה היו הלכה והגדה כאחת נהפכה לשירה מבודלת ומפוצלת עם סוגים ומקצועות, והיער הפראי נהפך לגן עדן של ערוגות שכל אחת מסודרת במקומה. הקבלה, שחציה פילוסופיה, נהפכה אצל הספרדים לפילוסופיה מדעית, לדיציפלינה חמורה. הדרש והאגדה נהפכו אצלם לפרשנות מדעית, וכן ההלכה המבולבלת נהפכה, בייחוד על ידי אלפסי ראשונה ואחר כך על ידי הרמב״ם, לקודקסים מסוגננים. וכן בכל פינות היצירה רואים את הגלגול ואת המהפכה, איך הן מתבדלות ויוצאות מתוך ערפל קדמון ומקבלות צורה של יצירה מסודרת. וגם האישיות באה ומתחלת לבוא ראשונה אל הספרות העברית, ומתחלת להיות כוח פועל. עד הספרדים לא היו לנו אישים גדולים משפיעים. אמנם האישים התלמודיים בזמנם השפיעו בתור אישיות, אבל כבר האישיות בטלה ונתערבבה בתוך הכלל. אבל קחו למשל את הרמב״ם ותראו כי כל מהפכה, כל החיים וכל מה שנוצר מסביב לאישיותו נמשך והלך מאות שנים עד דורנו זה. אם האשכנזים מצאו עוד את עצמם בתוך היצירות הקיבוציות ביותר, הנה גם היצירה האישית דווקא של הספרדים היא שנעשתה לכוח פועל ומשפיע בימי התחייה ממנדלסון ועד היום. ודבר נפלא, כי מאותם הימים נתתה האומה ברובה היוצר כלפי מסילת ספרד. יודעים אנו מה חלקה של תקופת ספרד בתקופת ההתחדשות, בימי ההשכלה, הרשב"ג, יהודה הלוי, אבן עזרא, עד אל חריזי, נעשים לחומר של המדע העברי החדש. מסביב לאישיויות אלה התרכז המדע העברי בימי ההשכלה. למדו מהם איך להחיות את השפה, המחשבה והרוח העברית. זה היה אצל היהודים האשכנזים. לצערנו הגדול, רק הספרדים היו אחרונים לדעת את שורשם, שורש רוחם, ואת קנייניהם הם. מאמין אני באמונה שלמה כי תחייתכם צריכה להתחיל ממקום זה. עליכם לחדש את יחסכם אל העבר הזה, שהוא לדעתי מתחיל אחרי חתימת התלמוד. אומר אני לכם בביטחון וגם מתוך ידיעה, כי זה 10 שנים שאני מטפל ולומד דברים אלה. אין לך קניין גדול מיצירת הספרדים, ויש בהן כדי פרנסת רוחנו דרך מאות צינורות. יתר על כן, אנו לא נחיה את קנייני רוחנו טרם שנוציא את כל האוצרות האלה, שאין אנו יודעים את החלק האלף שלהם. לשוננו לא תחיה חיים שלמים כל זמן שלא נאסוף את האוצרות היקרים של הספרדים, הנרכבים בכמה מוזיאומים,
ונחיה אותם ונחלקם לכל פינות חיינו, כשם שכל עם מחלק את פרי רוחו דרך צינורות שונים, דרך בתי ספר, קריסטומטיות, חגיגות, מאמרים, בשביל רמי ההשפעה ועד הדיוטות האחרונות של האומה. חשבון עמנו בעניין זה הוא דל, וזאת צריכה להיות בעיקר, בראש ובראשונה, חובת היהדות הספרדית, עליה להרים את הדגל של תחיית הספרדים בישראל במובן היצירה הרוחנית, במובן יקיצת הישנים האלה, ישני עפר בכל אוצרות הספרדים. ויש מזל ליצירות אלו. דווקא בזמנים האחרונים הולכים ומתגלים דברים נפלאים שלא האמינו כי עדיין ישנם בעולם. ומלבד זה צריך לשים לב עוד לדבר אחד, לחינוך שלכם. אי אפשר בשום פנים שתיברא שבלונה אחת של חינוך בשביל כל חלקי האומה. יש אמנם יסודות משותפים לכל אומה, אבל בית ספר צריך להיות לא רק לאומי במובן הכללי, אלא צריך גם להיות שבטי, בצבע מיוחד של אותו השבט. אם היצירות הקיבוציות, החל מהתנ"ך וגומר בחלקים של אחרי התלמוד, נעשו לקניין כללי, משם ואילך היסוד הספרדי צריך לגבור גם בסגנון, בחינוך ובספרות. אפילו הפלג הספרדי צריך לזרום בפני עצמו. כשהירדן נכנס לים, זמן רב הוא הולך עד שמימיו מתערבבים עם מי הים. התאחדות צריכה להתחיל בבית הספר, לא תכף, כי אם בעתיד הרחוק. הספרדים רוצים להתחתן עם האשכנזים, וצריכים אנו להטיל על הספרדים להכין גם נדוניה. האומה רוצה שהיהדות הספרדית תביא עמה את נכסי מלוג ונכסי צאן ברזל שלה. לא ריקם תבואו, אלא מלאים ברכושכם הגדול. אני מצייר לעצמי שיכולה להימצא בכם חבורת אנשים שתעמיד עצמה למטרה להרים את הדגל הזה, שבלי ספק יאסוף את כל ההמונים סביבו. לא אומם עוד הזיק הזה. קיים עדיין התיאבון, הרעה והעצמה לחידוש היצירה הקדמונית. והרי יש בזה משום הגאווה והכבוד. ותראו על ידי כך את חלקכם בעבודה. הדגל שתרימו צריך להיות במקום זה, והוא יהיה דגל של יצירה, או לכל הפחות של תחיית היצירה, של קיבוץ וכינוס הקניינים המפוזרים שלכם, להכניס בהם סדר ולעשותם עוד פעם כוח משפיע, מפני שיש לזה ערך לאומי כללי. כל האומה זקוקה לעבודה זו. כאן צריכים אנו לברוא את היסוד ליצירה החדשה. באנו הנה דלים, דלים למראה ועניים, אבל יש לנו רכוש רב, וכולנו נשמח לאסוף את נפוצותינו. ומפני שהיצירות האלו הן יצירות הספרדים, לכם משפט הגאולה, ועליכם להתרכז מסביב לעבודה זו. אתם תמצאו את האנשים המוכשרים במחנותיכם, וגם יספחו אליכם אנשים מיתר חלקי האומה. וזה ייתן כבוד לא רק לכם, אלא לכולנו, לכל האומה. אוסיף עוד דבר שלישי. השבט הספרדי הוא היחידי שלא נשאר מעורה במקומו, ששם גדל והתפתח. יפזרו עצמותיו בכל העולם כולו. עם כל זאת, הוא שמר על סגנון חיים מיוחד, גם בארצות נדודיו. לא רק עניינים לאומיים יש לו, יש בו גם עממיות שלו, פולקלור שלו. והנה, השבטים שנשארו במקומם, כרוסים, כפולנים, אין חשש ליסוד העממי שלהם, באשר הם יושבים במקומם, לא כן הספרדים, שהם עלולים לאבד את היסוד הזה לגמרי. אגב, זהו גם יסוד חשוב כלפי החינוך וכלפי הספרות היפה והעשירה. על הספרדים לדאוג לרכז ולכנס גם את הפולקלור שלהם ולברוא בשבילם מרכז מיוחד שידאג מבעוד זמן לאסוף את צורות החיים ואת הסגולות שהצטיינו בהן החיים הספרדיים בכל פזוריהם. אסכם בקיצור, על הספרדים מוטלים שלושה דברים. א', תחיית היצירה של העבר וסידורה. ב', החינוך וספרות חינוכית בצורה מיוחדת. ג', גיבוש העממיות של הספרדים. אלה הם שלושה סניפים של עבודה
שהם באמת אחד, שיביאו לידי ריכוז הנשמה של היהדות הספרדית. וכשתהיה נשמה מרוכזת, יהיה גם לב אחד ופה אחד. וכאשר יש פה אחד ולב אחד, אפשר לבוא לידי איזו החלטה מעשית, מביאה ברכה מרובה. בשלב הזה של ההרצאה, הקהל שואל שאלות. בניגוד למה שכתוב פה, לא באמת מתווכחים, אבל תוהים ומבקשים הבהרות. וביאליק ממשיך. חשבוני לא עלה כל כך יפה. לא הגעתי בהרצאתי לגוף המעשה, ובדיעבד ניחה לי שלא הגעתי, מפני שזהו החלק היותר קשה. ואל תחשבו שרק בספרדים יש עצלות המחשבה. עצלות היא נחלת כל אדם. וצריך אני לשנס את המותניים בשביל החלק העיקרי שבהרצאתי. בכל זאת אין הסכנה כל כך גדולה. כשתגיע השעה, לא אסתלק גם מחלק זה. הנני חושב שיש הרבה טעויות בתפיסת הדברים. כוונתי הייתה לתהות על קנקנכם בפגישתי הראשונה. עוד לפני 5 שנים דיברתי על זה בקושטה עם הרב הזקן וג'רנו. ועם הספרדים המקומיים הייתה לי שיחה ארוכה. ואם כן, שאלה זו אינה כה זרה לי. אני התחפשתי מעט. ונעים לי לשמוע הערות שבחלק גדול הן נכונות, אבל בכל זאת לא הבינו את דבריי כהלכה. מעולם לא עלה על דעתי להכניס את הרגש השבטי בארץ ישראל. הרגש הזה היה קיים בימי שפוט השופטים, שאז איש הישר בעיניו יעשה. ורק שאול ודוד הביאו את האחדות ואת שיתוף החיים והמעשים. אבל אין זה שייך כלל לפילוג איברים. לכל אורגניזמוס חי יש פילוג איברים, ולכל אחד מהם יש תפקידים מיוחדים. גם בפדגוגיה יש שדורשים שיחד עם הדיאלקט המרכזי ילמדו גם את הדיאלקט המקומי, שבית הספר לא יבטל את גווני הלשון. ואין לי כוונה גם לדרישה כזו. אנו צריכים להתעמק ולהיכנס לדקדוקים רבים כדי לחדור אל אותו השטח שבו נגעו החברים הצעירים. אני חפץ לומר להם, כי אין אני מבין כיצד מלמדים הספרדים מתוך ספרי לימוד של אשכנזים. ספרי הלימוד הטובים שואבים את החומר לילד משלו. ספר הלימוד מוכרח לשאוב את החומר מהאוצרות שהעם מתפרנס מהם. א', מחוכמת העם, סיפוריו, אגדותיו, משליו, פתגמיו, שיריו וכו'. ב', מן הספרות הקלאסית של העם, המשותפת ברובה הגדול לכל האומה והבורט את השיתוף. ג', מחיי העם ומנהגי חייו. ואפילו כשלוקחים ממקורות זרים, צריך לתת את זה בצורה מולאמת. מעולם איני מצייר לעצמי ספר לימוד המפותה מראשו ועד סופו מחיי יהודי רוסיה, שכל סגנון החיים שונה שם לגמרי. יש 2 זרמים בסגנון העברי. הסגנון הארץ ישראלי, שעבר לאיטליה ובמקצת לאשכנז, צרפת, והסגנון הכללי, שעבר בעיקרו לספרד. והזרמים האלה הלכו זה בצד זה מאות שנים. אני מאמין, ואינני בטוח, שעד עכשיו בהשפעת ההגמוניה של היהדות האשכנזית, גבר סגנון זה. ואם תגבור את הסגנון הספרדי, עוד הפעם נזדקק לסגנון אחר. והעברה הספרדית בארץ ישראל יכולה להראות עד כמה מיעוט יכול לנצח את הרוב. גם באמריקה כבר עברו להעברה הספרדית. ואם דבר זה שהוא קשה בכל זאת גבר, מדוע אינכם מאמינים כי אם תצאו אל האומה הישראלית בכל רכושכם הכביר, יכול תאכלו? אני מאמין כי לזרם הספרדי, לא רק במבטא, כי אם גם בפינות אחרות, צפון ניצחון בעתיד הקרוב. יבוא יום והסגנון העברי ישתנה שינוי כביר בהשפעת השירה הספרדית כשתופיע ותתפשט. 20 ו-30 השנים הקרובות הן שנות היצירה הספרדית. הנני עומד תחת השפעת השתוממות כבירה על היצירות הספרדיות. ובטוח אני כי בהתגלות אלה גם לשוננו תשתנה. לא רק שינוי חיצוני, כי גם כל הרקמה הפנימית של הסגנון ישתנה שינוי רב ועצום. בניין השירה והמוזיקה שלנו ישתנה, מפני שהשירה הספרדית מכנסת גם ריתמוס אחר בסגנון ומזקקת למוטיבים מוזיקליים אחרים. כי השירה הספרדית קשורה בעצם מהותה עם מוזיקה.
ולהפך. השירה האשכנזית היא אנטי-מוזיקלית. אין כאן המקום לדבר על כל התכונות המיוחדות ליצירת הספרדים, שתשנה בלי ספק גם את האופי שלנו, וגם את הצד הפולקלורי, התופס את המקום היותר חשוב בחינוך. איני דואג רק לכם, אני דואג לכולנו. מתוך חלוקת עבודה, מדרך הטבע, יבוא בעל דבר ויעמוד על דברו. אתם צריכים לפרק את המסע הזה מעל שכם אחרים. איני מיואש לגמרי. אתם תמצאו ביניכם את האנשים המוכשרים לעבודה זו. היא יכולה להיות בשבילכם דגל, בשביל כל הספרדים שבעולם. האם לא ימצאו אנשי לב 300 מלקקים שיעמידו לפניהם את התפקיד הזה לשמש את היצירה הספרדית? כמובן, דבר זה אינו פותר את עצמכם גם מאכילת 3 סעודות בכל יום ושאר עבודות ציבוריות. העמידו את עצמכם לשמש את המקצוע הזה בעיקר. מכל המון התפקידים, בחרו בחלקכם. כל שבט צריך לשמור את נחלתו. כל אחד צריך לטפח את צבעו, ומתוך כך האומה מתעשרת. גם לאבני החושן היה לכל אחת צבע אחר. לפני 25 שנה היו כל ספרי הלימוד שלנו מתורגמים, ומאז החלו מתחברים ספרים, שרוב החומר הוא משלנו, וכיום אנו רואים את פרי החינוך שלנו. בלי ספק, ילדיכם יקבלו השפעה אחרת, אם בספרי הלימוד שלכם יימצא צבע מיוחד המסמל אתכם. בית הספר יהיה מאוחד בשביל כמה וכמה דברים שונים, אבל הצבע שממנו צריכים להתרשם ילדיכם צריך להיות אחד. מובן שכל דרך ההגשמה מקושרת בעבודה ואמצעים חומריים. נחוצים קורבנות לכך, אבל התכלית והמטרה הן כל כך גדולות, וכדאי הדבר שתקבלו עליכם את התפקיד הזה. אין לכם להיות ענבים יותר מדי. וכי חושבים אתם כי כל היהדות הרוסית והגרמנית השתתפה בעבודת היצירה, יכול אני להבטיחכם כי היו רק מניינים אחדים שהרימו על שכמם את העבודה הזו. אם תתבוננו על ספרות ההשכלה בתקופת האביב הראשון שלה, תראו שהיא כל כך עלובה, עד שכמעט אין אנו מבינים איך עסקו אנשים בני דעת בכגון אלה. אך בספרות זו היה הניצוץ. נחוץ מכון מיוחד, ירחון או אולי רבעון, המיוחד ליהדות הספרדית, לשם גילוי האוצרות וגם לשם המשכת היצירה החדשה. בין הספרדים יש סופרים, חבורה קטנה של מורים, שתכין ספרי לימוד, לתת צורה יותר טבעית לספריה ולהכניס בה מהספרות הספרדית. הבאתי רק קצת דוגמאות ויש מקום להרחיב את הדיבור. רוצה אני לומר עוד דבר, יש קהילות ספרדיות עשירות במקומות אחרים, אך מאלה אין לקוות. אתם נשתרשתם בארץ עם הגוף הלאומי, אתם קבועים כאן ואתכם המקום מחייב, שאתם תהיו הראשונים. אתם תמשיכו את השפע מכאן לגולה ומשם לכאן. מהגולה אין תקווה אם תבוא התשובה מהמרכז. הנה כאן יש אוניברסיטה אשר תרכז מסביב הכוחות. אתם תוכלו להיעזר ממנה, אך צריך לייסד מכון מיוחד שבעיקר יתרכז בעבודה זו. יש מקום לעבודה וליצירה. כלום עמים המונים מיליון נפש מסתלקים מהיצירה? מי זה אומר שלשם כך מחויבים להיות 16 מיליון? היהדות מנתה לפני 500 שנה פחות ממיליון נפש, וכי משום כך לא יצרה? כלום היהדות הארץ ישראלית המונה 150 אלף נפש אינה יוצרת בשביל כל היהדות? נחוצים רק מספר אנשים שיהיה להם הרצון להטיל על עצמם את העבודה. ואם תרצו, אין זו אגדה.